מסכמים את העדות של הדס קליין, ממשיכים לסכם אותה עם כנרת בראשי. בוקר טוב, כנרת. בוקר טוב, אלי, בוקר טוב למאזינים. כן, מסכמים את גם את התקופה שלנו, תקשיב, לאו דווקא את העדות של הדס קליין. כן. תקופה מאוד מאוד ארוכה של האולפן הפתוח. והגענו מתיק 4,000 לתיק 1,000, אבל מה שמדהים ואת הקשר שאני מוצאת, זה שהתחלנו את המיזם, אני ואתה, אז היינו בעדות של אילן ישוח. נכון. אני ישבתי באולפן, אתה הייתי לבד, אתה היית לבד בבית משפט, היו לנו איזה 500-700 צופים, שזה המון יחסית למיזם מתחיל, ואני זוכרת את כל ההתפתחות בעדות שלו, ואני חייבת להגיד שאני מוסד קווי דמיון, בין הדס קליין, לאילן ישועה. ובמה, אני אתן לך דוגמה. לגמרי. אומרים שהיא ידעה מאוד אמינה. אמינה, אמינה, אמינה. אז אני ניסיתי למצוא את האמינות שלה. ואז מצאתי את אילן ישועה בפנים. למה? קודם כל, העובדה שהיא מתחצפת, מדברת לא יפה לעורך דין, זה לא הופך אותה לאמינה. אוקיי? צריך להבין דבר אחד. יש לה גיבוי של תקשורת, יש לה גיבוי של פרקליטות, היא מרגישה מאוד בטוחה בעצמה, היא חושבת שהיא יכולה להרשות לעצמה הכל, כלים שיש לה. אז היא תוקפנית, והיא לא נעימה, והיא מדברת בצורה לא מכובדת לאורך דין. והיא חושבת שהיא מנהלת את ההליך. וכך היה גם אילן ישועה. ועכשיו, עוד דבר, וגם מסוג שסוכנת כנראה, הם על אותו משקל. ואז מגיע הקטע שהיא מתחילה לחשוף כמה היא לא אמינה. כמה היא שקרה לארנון, וכמה היא שקרה לסרה, וכמה היא שקרה למוכר של הסיגרים, וכל דבר אצלה זה מניפולציה, וכל דבר אצלה זה שקרים. אמרתי לסרה שאני אוהבת אותה, אז זה סתם היה. אמרתי לארנון שעשיתי איתה מפלה לצורך העניין, למרות שאני לא מצליחה להבין איך, עד איזה גיל אפשר לעשות הפלות, אבל בסדר. אמרתי לארנון שעשיתי הפלה, לא, אני אצל רופא שיניים, כן, פתאום יונתן קונה את הדברים, פתאום הוא אחראי על הקנייה של הדברים, בתחילת העדות של מי שהיה אחראי על כל הבית הזה, זה היה היא. ופתאום אתה מוצא דלת מסתובבת, ואז אני נזכרת באילן ישועה, כתבתי לעצמי פתק שהוא שקרי. אנחנו כולנו זוכרים את זה, כן. שהשופט ברם אמר לו, אדוני, ירים את היד מתי הוא דובר אמת, מתי דובר שקר. ופה וגם פה, גם ביום האחרון של העדות, השופט ברם, פונה אליה ושואל אותה שאלות, אותו שופט בדיוק, שואל אותה שאלות, ואומר לה, תגידי, את לא בטוחה? זאת אומרת, לא, אני לא בטוחה. את לא בטוחה כמה פעמים נתנו להם, אז איך את יכולה בכלל להעריך? וגם השופט שחם מצטרף פה, שאל לפסוף את גילדין, אומר לו, תגיד, מה העניין הזה? מה המתודולוגיה של כתב האישום? הם מתחילים כאילו... איך היא אומרת? היא אומרת, בן צור תפס את הראש לכמויות, כנראה שהשופטים היום תופסים את הראש ומבינים את גודל ההפיכה הפוליטית. ולצד זה, כשאתה מסתכל, ואם נקשור את זה אתמול להחלטה בתיק של אלוביץ', שנכון, זה לא משליך על תיק 4,000 במובן של העובדות, למרות שמדובר בעסקת בזקיאס, עסקת בזקיאס הכל בסדר, אבל הם קשורים בדבר אחד, שהוא היה באמת, התיק הזה היה הבסיס לפתיחה של תיק 4,000. אני לא מבינה כל כך גדולה בתיק של אלוביץ', אני רק יודעת לקרוא מונח משפטי אחד, שהשופטת אומרת לתביעה, רבותיי, אתם הבאתם מסקנות ולא עובדות. כן. ולא ראיות. נכון. לך. ואנחנו פוסקים על פי ראיות. זה הדין, ככה הוא צריך להתקיים. ובמדינת ישראל בתקופה האחרונה, כל הנושא של דיני ראיות נזנח נוכח אינטרסים פוליטיים אפורים ואפלים של גורמים אינטרסנטיים לניצול מערכת המשפט. זה נראה אתמול שהיא הסבירה דווקא את השיח על דיני הראיות, שזה קשור מעין כמותו, והיא אמרה, אתם לא תסתפקו במסקנות. כדי להגיש כתב אישום צריך ראיות. עובדות, כדי כן. להרשיע צריך עובדות וראיות, זאת אומרת העובדות, כן? נכון, נכון. וזה בדיוק הייתה הטענה של השופט שחם לגינדין. אמר לו, אדוני מדבר על המסקנות. איפה הראיות? זה בדיוק הנקודה, וזה הקשר שאני עושה בין ההחלטה אתמול לבין של אלוביץ' בתיק בזק שם, שאינו קשור בתיק 4,000,
אני עושה השלכה שהיא משפטית, לא עובדתית בתיקים. יש פה אמירה משפטית מאוד מאוד חשובה, שצריכה לצאת תחת ידם של כל בתי המשפט בארץ. דיני ראיות זה הבסיס. הם קובעים דיני קבילות, יש הכל, על פי הראיות אתה יודע לבסס את הסיפור. אבוי לנו אם כל אחד היה מתחיל לספר סיפור, ועל סמך הסיפור שלו היו פה מרשיעים אנשים. אנחנו היינו מגיעים למצב, מצב שאנשים היו נזרקים פה לכלא על ימין ועל שמאל. כן, זה ממש מדהים, זה סיפורי אלף לילה ולילה, גם תיקל, אותן דמויות מחליפות את עצמן, כלומר, אותן שיטות עבודה, צודקת, אילן ישוע הוא הסוכן, וגם הדס קליין סוכנת, אותם שקרים, אותם סיפורים, אותם סיפורי אווירה, מדהים, הכל בשביל לייצר כותרות בתקשורת, זו הייתה המטרה. זה לא כתב אישום, זה פשוט סרטון תעמולה. נכון מאוד, נכון מאוד. כן, כנרת, אני באמת רוצה קצת לדבר איתך, אמנם זה נשמע כמו תפיחה עצמית על השכם, אבל בכל זאת, העדים שאני מקבל על האולפן הפתוח, וגם התמיכה, אני רוצה להגיד שוב תודות לעשרות האזרחים שמתחלפים, באים מדי יום קבוצה של בערך 10 איש, לתמוך בי, לתמוך באולפן הפתוח. אנחנו ממש, אני רואה את האנשים מנגד שהתרגלו להיות בעלי הבית שם באולם, מפנים אבלות כל יום, אבל זה קבוצה נפלאה, האולפן הזה חדר באמת לעשרות, אני חושב למאות אלפי אנשים, אז זה מהפכה תקשורתית, מה שקרה פה. כמו שאמרת, אפשר, אתה לא יכול לתפוח, אנחנו לא יכולים לתפוח. כן, אבל אני אומר שיש פה בעיקרון מה שקורה, שהמונופול כן, של התקשורת כן. הממסדית מתוך אולם הדיון יחד עם הפרקליטות, נשבר, וזה חלק מההיסטריה שלהם לדעתי. נכון, זה חלק מההיסטריה שלהם, זה חלק מהשנאה שלהם כלפינו, בגלל זה אנשי תקשורת ניתקו את קשר, שהיו דווקא חברים מאוד טובים שלי, אני לא יכולה להבין את זה, יש דברים שאני מסוגלת להבין, יש דברים שהם מעבר לבינתי, אבל זה בסדר גמור, ואנחנו נמשיך, ואנחנו ניתן בראש, וכמובן שהתודה הענקית היא גם לציבור, כי אם הציבור לא היה צופה בנו, אז אנחנו לא היינו נכנסים כל כך לתודעה, וזה לא היה, אתה יודע, זה אף כמו אש בשדה קוצים. אנחנו מגיעים למצב שאנחנו בלייב יכולים להגיע ל-5,000 איש. אין דבר כזה. אוקיי, אני סתם אתן לך מספרית את ויינט, שהוא נחשב האולפן החדשותי הכי מוביל. יש שם בערך, אם אני לא טועה, למעדורה 300-400 איש. אנחנו מכפילים אותם פי 10. אז, ואנחנו מדברים רק על נושא אחד, תאר לך, היינו מדברים על עוד נושאים. כמובן שאני אשב ואעשה חשיבה בתקופת הפגרה, איך אפשר להרחיב את זה? איך אפשר לסקר עוד? יש לנו את התיק של גל עיר, שהייתי מאוד שמחה לסקר אותו. יש את התיק עם מרב מיכאלי, אסור לשכוח שתובעים אותה, בגין התאמרות באישה אחרת. יש התיק זדורוב, שנראה מה קורה, מדי פעם אנחנו באמת מעלים את יוגב, שהוא עוקב אחרי התיק הזה. זהו, אנחנו כמובן תמיד שמחים, יש עכשיו את החקירה של כחלון. אני מקווה בשבילו שזה לא יניב שום דבר, אבל אתה יודע, צריך לעקוב אחרי הדברים האלה. וגם, הנה, אתה רואה, כחלון נכנס גם כן לחדרי החקירות, ויכול להיות אנשים שדיברו על שלטון החוק בהרצה, סגידה, ואני לא רוצה להשתמש בביטוי שאני לא אוהבת, אז אני לא אשתמש בו, אולי היום ישנו את החשיבה שלהם. וכך באמת אנחנו נראה קצת יותר, בוא נגיד שאני מקווה שהמיזם הזה יהיה חלק מהשינוי התודעתי, ומעבר לתודעתי, אני חושבת שבתודעתי אנחנו כבר שם, אבל בחקיקתי ובשינוי מגמה שהמערכות האלה צריכות לעבור, נשמח כמובן לסייע למחוקק הבא שיבוא, בעזרת השם שזה יהיה בנימין נתניהו, זאת השאיפה שלי, שהממשלה הבאה תהיה מורכבת מהליכוד, בראשות בנימין נתניהו, ושהם יעשו את הרפורמות שהם מבטיחים. אנחנו נשמח לתת את הידע שלנו ואת מה שאנחנו יודעים לתוך הנושא הזה, כדי להוביל את זה לשינוי, וכמובן גם לעמוד מהצד ולבדוק שאותם נבחרי ציבור שהיום מבטיחים לנו, שהם יעשו את הרפורמות האלה עבורנו, לא רק שיש להם תיקים, אלא גם עבור אזרחי מדינת ישראל, הפשוטים, שיכולים להסתבך עם מערכת דורסנית ואלימה מאוד,
אלימה מאוד מאוד, יצד מערכת סופר מקצועית, אוקיי? אני רק אתן דוגמה אחת, ואת זה אני חייבת, לפרגן ובגדול, לפמטה, פקליטות מחוז תל אביב בפלילי, עורכת הדין יעל הראל, לא הניחה לתיק של האונס בדרום, אני לא יודעת אם כולכם זוכרים את זה, שאותו אריטרי באמת תקף ואנס אתמם, שככה בתקופה מסוימת אנחנו לבינו אותה, וחברת הכנסת גלית דיסטל נהנתה לדרשה שלי לבוא ולהיות שם ולדבר, והיא דיברה על זה מעל דוכן הכנסת והגיעה ופגשה אותה, וכולם, ובאמת נרתמו הרבה מאוד אנשים, ובאמת עורך הדין יעל הראל עשתה עבודה מופלאה, עבודה מקצועית, עבודה של שליחות, והנה הנבל הגדול הזה קיבל 10 שנים בכלא, כמובן שהוא קיבל גם כנס של 40,000 שקל, אבל לך תדע מאיפה הוא ישלם את זה, אולי העמותות שמפרגנים להם להישאר פה בארץ ישלמו את זה, אנחנו נשקול באמת לראות איך נעשה את זה, אבל יש פה מערכת גם מאוד טובה, יש פה אנשים מעולים, כן. יש פה אנשים מקצועיים ברמות אחרות, יש פה אנשים שבאים וקמים כל בוקר לשליחות, ויש פה מספר אנשים מצומצם, אבל חזק מאוד בתוך המערכות האלה שהורס את המערכת הזאת. כן. ולכן אנחנו צריכים לפעול בכל הכוח על מנת להביא את השינוי הזה, כדי שאנשים המקצועיים והאיכותיים האלה בתוך המערכת יתקדמו לדבוקה הניהולית, ותאמין לי, אלי, אנחנו נודה להם כל יום. אנחנו נודה להם, האמון של הציבור יחזור במערכות האלה. האמון נמצא במקום גרוע מאוד. האנשים האלה עושים במערכת הזאת כל שבא להם. תראה את ליאת בן ארי, ותראה את כל החבורה הזאת, שכל שני וחמישי מרשה לעצמה לעבור על החוק ולקבל את החיסיון החברי שלהם. אני מקווה שאנחנו נצליח להביא שינוי. כן, רק לסיום, את אומרת, אני מסכים איתך, שהרבה מאוד אנשים טובים בפרקליטות, אבל... והם לא מרוצים ממה שהם עיניהם רואות, נכון? לא, לא. גם אתה יכול לראות, יש לך אצל מבקר המדינה, נחזור על זה כל פעם, יש אצל מבקר המדינה בקשה לצו להגנה של חושפי שחיתויות, של פרקליטים. לא עכשיו פרקליט, לא אגיד פרקליט או פרקליטה, אבל מבקשים שם צו שמבקר המדינה ייתן להם הגנה כדי לחשוף את השחיתות שמתחוללת בתוך הפרקליטות הזו. ואני לא אגיד איזה פרקליטות כדי לא לחשוף, אבל... ואף אחד לא מסקר את זה. תסתכל את התקשורת, עובדת בשבילהם. עובדת בשבילהם. כן. אף אחד לא מסקר את זה. אף אחד לא מסקר את זה. עכשיו, גם כשמתלונן או כשמבקש צו לחושפי שחיתויות, רואה שהתקשורת ממש ממש נרתמת כדי להגן על המערכת, הוא עוד יותר משתבלל ומתכנס בתוך עצמו, כי הוא מבין שאין לו הגנה. הוא מבין שאין לו הגנה, כי הרי מה תפקידה גם של תקשורת במדינה דמוקרטית? זה לחשוף. לחשוף כדי לעזור לתקן. והתקשורת פה לא חושפת את השחיתות שיש בתוך הפרקליטות. היא מגנה עליה, היא מכסה עליה, היא עוטפת אותה בתמורה לאייטמים, או בתמורה לדברים אחרים שאנחנו לא יודעים. ולכן... אני אומרת, זו סכנה נוספת, כי הציבור לא נחשף, והציבור לא יודע, והוא לא יודע מאיפה, ממה הוא צריך להיזהר וממה לא. אכן כך, אנחנו נמשיך ללוות את זה עם התעודה, וגם מקווה בשאר, כמו שאת אומרת, גם בשאר משפטים עם עוולות משפטיות, הן רחבות מאוד, הרבה יותר גדולות ופחות מוחצנות ממשפט נתניהו, יש עוד הרבה מה לתקן. כנרת בראשי, נכון. תודה רבה. תודה רבה, אלי. ביי.